נחזור חזרה לעניין של ההשכלה. הראינו קודם שמצד אחד אנחנו מה זה משכילים, סופר משכילים, הרבה אנשים תארים, הרבה שנות לימוד. בואו נסתכל עכשיו על הרמה, לפחות הרמה בבתי הספר של ישראל, בתחומי היסוד, מתמטיקה, מדע וקריאה. מה הרמה של ילדי ישראל בממוצע במבחן פיזה האחרון, שהתוצאות שלו התפרסמו לפני מספר חודשים? מה הרמה אצלנו לעומת 25 המדינות הרלוונטיות המובילות בעולם? הרמה במבחן האחרון היא הנמוכה ביותר בין כל המדינות האלה. עכשיו שימו לב לדבר חשוב ורלוונטי מאוד, הרי מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם המפותח שמאפשרת להורים למנוע מילדיהם זכות יסוד לליבת לימודים. יש פה קבוצות שפשוט לא מקבלות ליבת לימודים. אין דבר כזה, זה החוק בכל מדינה מערבית אחרת. אצלנו זה אפשרי. במקרה של החרדים, הרוב לא לומדים ליבה או ליבה מלאה, ולכן הם גם לא לוקחים את המבחן. אי אפשר להאשים אותם בתוצאות שאתם רואים כאן. אם היו לוקחים את המבחן, זה עוד יותר גרוע. אבל הם לא לוקחים את המבחן, רובם לא לוקחים את המבחן, ולכן גם בלעדם אנחנו מתחת לכל המדינות שאתם רואים כאן, ואתם בעצם מקבלים כאן רמז איך הם ואנחנו מכינים את הילדים שלנו לעתיד, שיצטרכו להתחרות אחד עם השני. הרי ישראל היא מדינה קטנה, היא לא יכולה לייצר את כל הצרכים שלה. אנחנו חייבים להתחרות עם כל המדינות האלה. וככה אנחנו מכינים את הדורות הבאים, וככה הם מכינים את הדורות הבאים, להתמודד אחד עם השני. עכשיו, בתוך ישראל, גם בלי החרדים, יש כאן עוד שלושה זרמים. אז שני הזרמים היהודים הלא חרדים, הממלכתי וממלכתי דתי, הם לא משהו. רמת החינוך בבתי הספר הממלכתיים בישראל היא קצת מעל האמצע של הקבוצות האלה. והרמה בבתי הספר של הזרם הממלכתי דתי הם נוראים, הם מתחת למרבית המדינות האלה. ועוד לא סיימנו, כי אז יש לנו גם את הזרם הערבי בישראל. איזה רמת חינוך אנחנו נותנים לילדים הערבים אצלנו, דוברי הערבית אצלנו, בארץ, בתוך מדינת עולם ראשון, ההישגים שלהם מתחת להמון מדינות עולם שלישי. עכשיו, רק שתבינו את סדרי הגודל, אם מסתכלים למשל על האמריקאים, הממוצע האמריקאי הוא גם לא משהו, אוקיי? אבל אמריקה היא בדומה לנו, מדינה מאוד מפוצלת, ויש בה גם כן זרמים שונים, על פי מוצא אתני. לבנים, שחורים, היספנים, אסיאתים. אז אם עושים את אותו הדבר שעשינו לישראל על האמריקאים, איך זה נראה אצלם? אז מה שקורה, שעושים את הפיצול הזה אצל האמריקאים, האסיאתים והלבנים מקבלים השכלה שמעל המדינות, שבממוצע ההשכלה שלהם הכי גבוה בעולם המפותח, מעל יפן וקוריאה. האסיאתים למעשה בארצות הברית, האסיאתים בארצות הברית הם מחוץ לגרף. כלומר, המספר הזה, 548, הממוצע הזה, הוא בכלל לא נכנס בגרף כאן. אז הם מקבלים השכלה ברמה מאוד גבוהה, זה לא שכל האמריקאים מקבלים השכלה נמוכה. אבל יש עוד קבוצות בארצות הברית. ההיספנים מקבלים השכלה ברמה מאוד נמוכה, קצת יותר גבוהה מהרמה בישראל, אבל מאוד מאוד נמוכה. והשחורים בארצות הברית, הממוצע שלהם במתמטיקה, מדע וקריאה, הוא אפילו נמוך יותר מהממוצע הישראלי, אבל גבוה יותר מדוברי הערבית בישראל. כלומר, דוברי הערבית בישראל הם מתחת לרמה של השחורים בארצות הברית, והחרדים מתחת לרמה של ערבי ישראל. כך שכשאנחנו מסתכלים קדימה, יש לנו בעיה מאוד מאוד משמעותית. למעשה, שמסתכלים שוב על דוברי הערבית בישראל, ומשווים אותם, עזבו אפילו מדינות עולם שלישי. היו 10 מדינות עם רוב מוזלמי מובהק שלקחו את המבחן פיזה הזה. איך דוברי ערבית בישראל בהשוואה לאותן מדינות? מתחת, ההישגים שלהם במתמטיקה, מדע וקריאה הם מתחת ל-9 מ-10 מדינות המוזלמיות, ולמרות שהם בתוך מדינת עולם ראשון, זה עלינו.
הם חלק מהעתיד, וזה לא רק הם, זה של כולנו. כי הרי שמסתכלים פה על הדמוגרפיה בישראל, על החלוקה בכיתה א', שהיא משתנה בצורה מאוד איטית, היא די יציבה באופן כללי, אבל באופן כללי איך זה נראה, כרבע מהילדים כאן הם דוברי ערבית שהממוצע שלהם הוא מתחת להרבה מדינות עולם שלישי. עכשיו זה לא כל הילדים, אבל הממוצע שלהם מתחת לממוצע של מדינות עולם שלישי, של הרבה מדינות עולם שלישי. והחרדים הם כמעט חמישית מהילדים בישראל. מרביתם אפילו לא לומדים את החומר. כלומר, רק הדוברי הערבית והחרדים בישראל, הם לבדם כמעט מחצית מהילדים כאן, וזה לא שבממלכתי דתי וממלכתי מדעני חלל. ממש לא. יש פה את הפריפריה הגיאוגרפית, פריפריה חברתית, ולכן אמרתי בתחילת ההרצאה, סדר גודל של מחצית מהילדים היום בישראל מקבלים השכלה של עולם שלישי, והם שייכים לחלקי האוכלוסייה שגדלים הכי מהר. ושהם יגדלו, הם לא יוכלו להחזיק משק עולם ראשון, ובלי משק עולם ראשון לא נוכל להחזיק צבא של עולם ראשון, לא נוכל להגן על עצמנו, זה סיכון קיומי למדינת ישראל. ואם יש דבר אחד שמשפיע על הבחירות במהלך כל מערכות הבחירות של ישראל, זה ביטחון לאומי, והגיע הזמן לשנות את הפרדיגמה, מה זה ביטחון לאומי, זה לא רק מטוסים, וזה לא רק טנקים, וזה לא רק חיילים. זה כל הדברים האלה. זה איזה מין מדינה הולכת להיות כאן. מדינה שהולכת ונסוגה מהמדינות המובילות, היא מדינה שלא תוכל להחזיק כאן את המשכילים ביותר, את המוכשרים ביותר שלה. היא תתקשה מאוד למשוך אותם בחזרה אם הם עוזבים,